שלום לכולם, בוקר טוב, שמי ערן ממרכז מגדלור ונמצאת איתנו גם אמילי שתכירו בהמשך. אני רוצה להגיד כמה מילים על המטרה של כל המידע שאנחנו הולכים להציג לכם בזמן הקרוב. אנחנו רוצים לתת לכם מידע לגבי כל מה שקשור לעיוורון ולקויות ראייה וכל מיני משמעויות שמצטרפות למושג הזה שאתם מכירים מהפרויקט שאתם עושים באופן שוטף. אנחנו נדבר היום על כל מיני נושאים שקשורים לעיוורון ולקויות ראייה חלקם אתם מכירים, חלקם אנחנו נשמח שתכירו בעזרת המידע שנציג. קודם כל מאיפה אנחנו מגיעים? אז אנחנו מגיעים ממרכז שנקרא מגדלור, מרכז שיקום בעצם, מרכז שעוסק ברצף של שירותים או מגוון של שירותים שאנחנו נותנים לכל הציבור עם עיוורון ולקויות ריאה במדינת ישראל. זה יכול להיות אדם, תינוק בן יום שנולד, זה יכול להיות אדם מבוגר בן 100, מעל 100, זה יכול להיות בן משפחה. ואנחנו בעצם נותנים לכל אותם אנשים ולאנשי מקצוע שעובדים איתם מידע שעוזר להם לתפקד בצורה עצמאית גם בבית אבל גם במרחב הציבורי שזה בעצם הנושא שאתם עוסקים בו בעיקר בפרויקט שלכם. אנחנו מאמינים במגדלור שאדם עם עיוורון או לקות ראייה יכול לתפקד ולממש את הפוטנציאל שלו כמו כל אדם אחר. זה לא משנה אם הוא עיוור מלידה או אדם שיתעוור מבחינתנו וגם מבחינתכם שעוסקים במרחב הציבורי התפקוד שלו הוא תפקוד רגיל כמו כל אדם אחר רואה לצורך העניין, אין שום סיבה ששום דבר שאני או אתם עושים לא יעשה גם עדיין עיוורון או לקות ראייה. איך אנחנו עושים את הדבר הזה? בעזרת מגוון של אה, שירותים, של אה, פרויקטים בעצם שמלווים את האנשים, אתם רואים פה במצגת פריסה, ככה סתם שתבינו על מה מדובר, לנושאים העיקריים שבעצם השירותים של מגדלור עוסקים בהם. זה יכול להיות תפקוד עצמאי, זה יכול להיות uh, עזרה בשילוב בתעסוקה, זה יכול להיות כל הנושא של שימוש בטכנולוגיה, שתכף נראה לכם את זה גם במידע, uh, ידע שאנחנו מפיצים, גם מה שאני עושה עכשיו, זה בעצם תהליך של הפצת ידע לכם, כדי שתדעו ותכירו את הנושא, זה יכול להיות uh, פעילויות חברתיות, וזה יכול להיות uh, תמיכה רגשית. אתם מבינים שאדם עם כל, כל מגבלה בעצם צריך איזשהו מענה גם רגשי בעצם לנושא של התפקוד, וגם לזה יש לנו מענה. ככה, כמה דברים, קודם כל קצת שירותים, ואנחנו מציגים לכם את השירותים הרלוונטיים ביותר בעצם למה שאתם מכירים, והשירות הראשון שאנחנו רוצים שתכירו זה שירות שנקרא הדרכה שיקומית. אדם במדינת ישראל היום, כמו שאמרתי, בכל גיל, זכאי לאי שיקום, לאיש שבעצם יכול להגיע אליו למרחב שבו הוא חי, זה יכול להיות בבית, זה יכול להיות בבית ספר, זה יכול להיות בבית חולים, שלא, אם זה, זה המצב, זה יכול להיות מקום עבודה, ובעצם נותן לאדם עם המגבלת ראייה איזושהי עזרה, איזשהו תהליך של הדרכה שמחזק לו טכניקות לתפקוד עצמאי. זה לא משנה איפה הוא נמצא, כמו שאמרתי, או בבית או במרחב הציבורי, או כל דבר שרלוונטי לחיים של אותו אדם. השירות הזה זה שירות שכל אדם שמתמודד עם קושי תפקודי בגלל ראייה יכול לקבל, הוא לא צריך להיות אדם עם תעודת עיוור, שתכף גם נזכיר לכם מה זה תעודת עיוור, ובעצם יש תהליך של בקשה של השירות, ואותו מדריך מגיע אל האדם ונותן לו את העזרה תוך כדי התהליך של הדרכה שיקומית, אנחנו, אחד הדברים הכי משמעותיים שהמדריכים השיקומיים עובדים עם האנשים זה בעצם טכנולוגיה מסייעת. זה גם מושג שאתם מכירים, אני מניח, מה, מהפרויקט שאתם עושים, אבל טכנולוגיה מסייעת זה מושג רחב שלתוכו אנחנו מכניסים מגוון גדול מאוד של דברים, אתם רואים את זה כרגע בשקף, זה יכול להיות מקל נחייה שכולם מכירים, אבל זה יכול להיות גם טכנולוגיות יותר אה, חדשניות שלא כולם מכירים, מי שלא... עוסק בתחום או פוגש אנשים עם עיוורון, זה יכול להיות טכנולוגיות פשוטות וזה יכול להיות טכנולוגיות יותר אלקטרוניות, טלפון חכם, מחשב, אביזרים, טכנולוגיים שאנשי השיקום מכירים ובעצם מלמדים את האנשים עצמם לעבוד איתם שוב כדי לחזק את התפקוד העצמאי במרחב הציבורי או בבית או בכל מקום אחר. דבר נוסף, אחרי שדיברנו על הזרים מסייעים, זה בעצם להדגים לכם או להראות לכם איך נראה תהליך הדרכה של מורה שיקומי, של מדריך שיקומי, על ניידות במרחב הציבורי. הפרויקט שלכם עוסק הרבה במרחב הציבורי, ובעצם אחד הדברים הכי משמעותיים שהמורים השיקומים עושים עם הציבור, עם מגבלת ראייה, זה ללמד אותם ניידות, תנועה, במרחב הציבורי. אז מה שאתם רואים פה על השקף, זה בעצם איך נראה תהליך כזה. השלב הראשון, בעצם התאמה, או בעצם המיפוי של המאפיינים של אותו אדם, כמו למשל, האם האדם הוא עם עיוורון מלא? האם האדם הוא עם לקוטריה? איזה לקוטריה? איך נראית הלקוטריה? מה הביטוי שלה במרחב הציבורי? איך הוא רואה את המרחב הציבורי? כל המאפיינים של האדם הספציפי הם הבסיס לתהליך ניידות. האם האדם עושה שימוש במקל? האם האדם עושה שימוש בכלב? נחייה שאתם בטח מכירים את הנושא הזה? זה דבר ראשון. דבר שני, אחרי שמדייקים ובעצם מגדירים את המאפיינים של אותו אדם, מתאימים את התהליך הדרכה עצמו לאותם מאפיינים. כמו מה שאתם רואים פה על הלוח, למידת המסלול הספציפי שאותו מלמדים, עקרונות שקשורים לניידות, זיהוי אמצעי הכוונה והזהרה במרחב הציבורי. אתם מכירים, אני מניח, גם מהרחובות, אתם רואים לפעמים פסים על המדרכה או משטחי אזהרה. אנחנו צריכים ללמד גם את האדם עצמו איך לקבל מידע מאותם עצמים ואיך להשתמש בהם כדי להתנהל בצורה בטוחה. ואנחנו בעצם מבצעים פעולות של תרגול. אתם יכולים לראות גם במקום שאתם גרים לפעמים, איש שהולך עם אדם עם עיוורון ברחוב ומלמד אותו ניידות במרחב הציבורי, אנחנו רואים את זה מדי פעם. ככה נראה תהליך אה, שמחזק את הניידות אה, ועוזר לו בעצם לתפקד גם בצורה עצמאית, בלי קשר למדריך השיקומי. שירות נוסף שאנחנו רוצים שתכירו בכמה מילים, זה שירות שנקרא מכונים או מכון לשיקום הירודה. גם אנשים עם לקות ראייה, שיש להם שרידי ראייה ואנחנו רוצים לעזור להם לעשות שימוש בשרידי ראייה, יכולים להגיע למכון לשיקום ראייה ירודה, ובעצם עוברים איזשהו תהליך של בדיקה על ידי אופטומטריסט מומחה שמתמחה בראייה ירודה, בעיבוד ראייה, ומתאימים לאותם אנשים את העזרים הספציפיים שיכולים לעזור ולהתאים לסוג לקות הראייה שאיתה האדם מתמודד. זה יכול להיות משקפיים רגילות, זה יכול להיות משקפיים... טיפה יותר משמעותיות, יש מגוון רחב של עזרים ובעצם העזרים מותאמים לאותו אדם, הוא יכול לקחת אותם הביתה, להשאיל אותם, להתנסות, לראות שהעזר הזה באמת משמעותי ונכון לו, ואם כן הוא יכול לקנות ובעצם להתחיל לעשות בו שימוש גם בבית אבל גם במרחב הציבורי, וגם את זה רואים לא מעט. טכנולוגיה, אני רוצה שנדבר בכמה מילים על טכנולוגיה, כי כולנו משתמשים בטכנולוגיה וגם אתם מכירים טכנולוגיה, והטכנולוגיה כמו לכל אדם, גם לאדם עם עיוורון ולקות ראייה היא מאוד משמעותית, היא משתלבת בכל התחומים. אבל מה שחשוב לנו שתיקחו בחשבון גם בפרויקט שלכם, זה בעצם את החשיבות של מגוון דברים סביב הטכנולוגיה. אתם רואים פה על השקף. טכנולוגיה היא מדהימה, אבל היא יכולה גם להיות אה, מבלבלת אם אנחנו לא יודעים להשתמש בה. אם אנחנו לא יודעים, אם אף אחד לא עוזר לנו, אם אף אחד לא מדריך אותנו איך להשתמש בנכון, אם אף אחד לא תומך בנו, אם אני מפעיל טכנולוגיה מסוימת וצריך תמיכה, צריך להיות איש מקצוע שידע לתמוך, לתת לי את הידע. אז מה שאתם רואים על השקף כרגע, סביב המושג טכנולוגיה, זה בעצם רצף של שירותים, עוד פעם, שתומכים באדם עם עיוורון או לקות ראייה שמשתמש בטכנולוגיה. זה יכול להיות מוקד תמיכה, יש לנו במגדולון מוקד תמיכה, ממש צוות. שמפעיל מוקד טלפוני כדי לתמוך במשתמשי טכנולוגיה עם עיוורון ולקות ראייה, מה שמיוחד במוקד שלנו שמי שתומך, צוות התומכים הם בעצמם אנשים עם עיוורון ולקות ראייה, אנחנו רוצים אנשי תמיכה שמכירים את הטכנולוגיה, שמכירים את הלקות ואם זה לא אדם, כמו במקרה שלנו אדם שהוא עצמו מתמודד עם סוג כזה של מגבלה, קשה לתת תמיכה לאדם שעושה שימוש בטכנולוגיה ייחודית דבר נוסף זה נגישות דיגיטלית, זה נושא, זה עולם רחב בפני עצמו, אבל כל הנושא של הנגשת אתרים, אתם יכולים לעשות אתר מקסים לבית ספר, אבל אם האתר לא יהיה נגיש, אדם עם עיוורון שעושה שימוש בתוכנה מסוימת שמקריאה לו את הטקסט שבאתר, לא ידע, לא ייחשף בעצם למידע שאתם מכניסים באתר, בגלל זה הנושא הזה הוא חשוב והוא ענק בפני עצמו. כל הנושא של הדרכה, תחשבו גם אתם, אם אני עכשיו נותן לכם טלפון חכם חדש, אם אף אחד לא ידריך אתכם איך לעשות בו שימ אתם לא תדעו לנצל אותו, לא תקבלו את הערך הגדול שהטכנולוגיה נותנת, וככה זה רלוונטי גם לגבי טכנולוגיה שקשורה לניידות במרחב הציבורי או תפקוד עצמאי של אנשים עם עיוורון או לקוטריה. <אז> והדבר האחרון זה בעצם ליווי של מפתחים. יש היום המון מפתחים שמפתחים טכנולוגיות. אם המפתחים האלו לא יכירו את הצורך, לא יכירו את ההתמודדות של האדם עם העיוורון או, או האופן שבה הוא משתמש בטכנולוגיה, אז כל תהליך הפיתוח לא יהיה מדויק, אז אנחנו מלווים גם מפתחים ובעצם מחזקים בקרב המפתחים את הידע ואת ההבנה של האתגרים שאיתם מתמודד אדם עם עיוורון או לקות ראייה ואיך מתאימים את הטכנולוגיה בעצם לאותם אנשים. עד כאן החלק הראשון, בעצם הבסיס קצת היכרות איתנו מגדלו, עם מגדלוב ועם שירותים שאתם, נראה לי נכון שתכירו, שתומכים בעצם בתהליך של הנגשת מרחב ציבורי. ולחלק הבא, שהוא חלק שאנחנו רוצים שתבינו מה המשמעות של עיוורון ולקות עירייה ואפילו תחוו את זה, אני רוצה להזמין את אמילי, שעובדת איתי במגדלור, שתיתן לכם את המידע. בוק... בוקר טוב, אני אמילי, כמו כפי שאירן אמר לכם, אני מהדרכה שיקומית במגדלור. לפני שאנחנו... לפני שאנחנו... ממשיכים, אני רוצה קצת התנסות כדי שתבינו קצת את עולם העיוורון ולקויות הראייה. אז כמו שביקשתי מראש, אני מקווה שהכנתם בקבוק מים, כן? בקבוק מים, כוס עם ידית, רצוי מאוד, עדיף לעבוד מול שולחן. קחו את המסכה ותכסו את העיניים שלכם ותבצעו מזיגה בעיניים עצומות. לתוך כוס, בסדר? אני רוצה להראות רק את הטכניקה, כן? אני מחזיקה את הכוס, שמה את קצה האצבע בתוך הכוס ומוזגת. תפסיקו את המזיגה רק כשתרגישו שהמים הגיעו לאצבע. אוקיי, אז אני מחכה שתעשו את זה, ואחר כך אני מבקשת עדיין להישאר עם כיסוי עיניים. ההתנסות השנייה עדיין עם המסכה עליכם היא, ביקשתי מראש להכין אה, דף ועט או טוש, אני מבקשת לקפל אותו לחצי, אחר כך אני מבקשת לקפל אותו לעוד, לרבעים, כן? וברגע שאתם אה, מסיימים תפתחו את הדף אה, ו... כן, תפתחו את הדף, עדיין אתם עם המסכה על העיניים. עכשיו, אפשר להרגיש על ידי הפסים של הדף את החלקים. אז ברבע העליון, אני רוצה שתכתבו שם ושם משפחה. אחר כך, בחלק השמאלי העליון, אתם רושמים כתובת, איפה שאתם גרים. בחלק הימני התחתון עדיין להיעזר במישוש, כן? להגיע לחלק הימני תחתון, לכתוב שם איזושהי רשימת קניות. ארבע פריטים אחד מתחת השני, וברבע השמאלי התחתון אתם רושמים משהו שקרה לכם, משהו נעים שקרה לכם היום או אתמול. בסדר? אז זאת ההתנסות שאני רוצה שתעשו אותה. ונעבור הלאה. קצת נתונים על מספרים על מצב העיוורון בארץ. אתם רואים שיש לנו כ-23 אלף אנשים שיש להם תעודת עיוור. אנחנו, אני תכף אדבר על מה זה תעודת עיוור וקריטריונים. עוד 75 אלף אנשים בארץ שסובלים מלקויות ראייה בדרגות שונות ללא תעודת עיוור. עשרה אחוז מתוכם בלבד, הם אנשים עם עיוורון מוחלט. כפי שאתם רואים, רוב האנשים שהם מחזיקי תעודות עיוור, הם מעל גיל עבודה, מגילאי שישים ושמונה ומעלה, ואתם יכולים להבין שהסיבה העיקרית זה שתוחלת החיים גדלה, ויש יותר ויותר בעיות ראייה על רקע של גיל, והאנשים האלה מגיעים אלינו למגדלור לקבל שירות. תעודת עיוור נראית ככה, כן, והיא מקנה כל מיני זכויות, אני כרגע לא, לא אגיד בדיוק מה, אבל מי שמקבל תעודת עיוור יש לו אה, מספר זכויות. אה, שלושה קריטריונים לקבלת תעודת עיוור בישראל. כמובן, עיוורון מוחלט, שמקנה ישר תעודת עיוור. קריטריון נוסף זה חדות ראייה, תכף נדבר מה זה חדות ראייה. וקריטריון שלישי זה שדה הראייה. אז בואו נדבר מה זה חדות ראייה. חדות ראייה שאינה עולה על שלוש על שישים, עם תיקון אופטי בעין הטובה. מה זה אומר? שאם אדם, אם רגיל, תקין, רוצה לחצות כביש, והוא יראה את המכונית ממרחק של שישים מטר, אדם עם שלוש על שישים, המכונית צריכה להתקרב ולהתקרב ולהתקרב, והוא יבחין בה רק ממרחק של שלושה מטר. מה זה אומר תיקון אופטי בעין הטובה? אם יש עין אחת לדוגמה עם עיוורון מוחלט, ובעין השנייה הצליחו לתקן את הראייה על ידי משקפיים, על ידי עדשה, והראייה היא מעל שלוש על שישים, הוא לא יהיה זכאי לתעודת עיוור. הקריטריון הבא זה שדה ראייה, שדה ראייה לקוי שאינו עולה על עשרים מעלות, שאנחנו קוראים לשדה ראייה כזה ראיית צינור. תנסו לדמיין שאתם מסתכלים על העולם מבעד של חור של מנעול. לדוגמה, או הדמיה נוספת שאני אוהבת להשתמש בה, תעשו מצב כזה, תעצמו עין אחת, ותנסו לקרוא או להסתכל על הסביבה שלכם משדה ראייה שהוא כזה מצומצם. וכמובן, אם תיקון בעין, התיקון האופטי בעין הטובה ישפר את שדה הראייה, אז... האדם הזה לא יקבל uh, תעודת עיוור. Uh, תראו uh, את ההבדל, זאת אותה תמונה, כמה אינפורמציה אדם עם שדה ראייה של 20 מעלות מאבד uh, כשהוא רואה בראיית צינור. כן, הוא לא רואה שהפרה נמצאת באח, הוא לא רואה את הצבעים, והוא צריך להשתמש בסריקה, ממש, לסרוק עם המעט ראייה כדי לקבל את כל האינפורמציה שאדם עם... Uh, שדה ראייה תקין מקבל. עכשיו, אני רוצה לדבר קצת על, על, על סוגי העיוורון שאנחנו אה, אה, פוגשים בתהליך ההדרכה שלנו. יש אנשים שסובלים מעיוורון מוחלט. העיוורון המוחלט או שהוא מולד או שקרה משהו במהלך החיים והם איבדו את הראייה. אה, ויש לנו גם אנשים שסובלים מלקות ראייה, וגם יש ילדים שנולדים עם לקות ראייה מולדת, כמו ניסטגמוס, אה, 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 קטרקט מולד, ואו שהלקות ראייה היא קורית גם כן במהלך חיים, עקב פציעה, עקב מחלות, גיל, אז, וזה יכול להיות עיוורון שקורה בבת אחת, או שהוא הדרגתי והוא לוקח זמן. אני רוצה עכשיו קצת להדגיש את ההבדלים של אדם עם עיוורון מלא לעומת אדם עם שרידי ראייה. אז אדם עם עיוורון מלא, מבחינה תפקודית, אני צריכה להקנות לו, אני כמורה שיקומית, אני צריכה להקנות לו טכניקות ייעודיות ולהשתמש בכל החושים התקינים שלו כדי שהוא יצליח לתפקד בצורה עצמאית. מה זה טכניקה יהודית? אם אדם רגיל, למשל, מקלף וחותך ועושה סלט במטבח, אז אדם עם עיוורון מוחלט, אני אשתמש בכל מיני טכניקות שיגנו על, על האצבעות שלו, שהוא יחזיק בצורה מסוימת את הירק, אדם, אני אשתמש הרבה בחוש הריח כדי לדעת אם יש דליפה של גז או אין דליפה של גז. אדם, לעומת <מת> <מת> זאת, אדם עם שרידי <מת> ראייה, אני יכולה אדם, להשתמש במה שהוא רואה, יש כאלה שרואים מעט מאוד, אבל אני יכולה להשתמש גם במה שהם רואים. למשל, אם אני, אה, אה, הוא רואה רק באיזושהי, בצד מסוים בעין שלו, אז אני אלמד אותו להשתמש בראייה שנשארה לו ובחושים שלו, ואז אני אקנה לו את הטכניקה. כשאני מדברת על קשר מול סביבה חברתית, אז אה, אדם עם עיוורון מלא, אז המצב מאוד ברור. כולם יודעים, שהוא לא רואה, כולם יודעים איך להתנהג אליו, צריך לעזור לו, לא צריך לעזור לו. גם הסביבה וגם הוא, זה המצב, וזה ברור לי. לעומת זאת, אנשים עם שרידי ראייה, זה מצב שהוא מאוד מבלבל לפעמים, כי יש דברים שהם כן רואים, ויש מצבים שהם לא רואים, בשמש הם, הם מסתנוורים, בחושך, יש כאלה שבחושך דווקא רואים יותר טוב, ויש כאלה שבחושך זה עיוורון מוחלט. והמצב הזה מאוד מטעה, גם אותם, גם את הסביבה, את המשפחה וגם את המורים השיקומיים שצריכים להתאים את ההדרכה לאדם כזה. אדם, נדבר קצת על למידה ורכישת מושגים, ההבדלים בין עיוורון מלידה להתעברות במהלך החיים. אדם, ילד שנולד עיוור, תינוק שנולד עיוור, מרגע הלידה, מרגע הלידה ועד מגרות והלאה, אז הוא חייב לרכוש מושגים, ממש, מההתחלה. כל מי שפגש תינוק ורואה שתינוק לומד מחיקוי, מגריעת ראייה, לתינוק עם עיוורון, אין את, ה, את, את האופציה הזאת, וממש צריך ללמד אותו מושגים מהרגע שהוא נולד. אותו, את הסביבה שלו, את ההורים, את הגננת, את המורים. אה, לעומת אה, אדם שהתעברות במהלך החיים, אז יש לו, יש לו את עולם המושגים, הוא יודע מה זה שמיים, הוא יודע מה זה צבע אדום, ואני כמורה, אני יכולה להשתמש במושגים האלה שהוא יודע. אה, שימוש בחושים. בעיוורון אה, מוחלט ועיוורון מלידה, אני, אנחנו ממש מלמדים מגיל מאוד מאוד צעיר, ממש מההתחלה להשתמש בחוש המישוש, בחוש השמיעה, בחוש הריח, בחוש הטעם, כדי לגבל כמה שיותר אינפורמציה על הסביבה. אה, והתעוורות במהלך החיים, אה, גם כן, אני משתמשת הרבה בחושים אחרים, אבל אני ממש צריכה ללמד את זה ולפתח כמורה. אני קצת אדבר עכשיו על uh, סוגים של מחלות uh, עיקריות שגורמות לעיוורון. פה אנחנו רואים שקף שנקרא uh, ניוון מקולרי גילי, זה, זה עיוורון שהוא על רקע של גיל. כפי שאמרתי בהתחלה, אנשים היום uh, תוחלת החיים גדלה ויש uh, לנו uh, לקויות ראייה שהן על uh, רקע גיל של גיל. כאן זה ממש כתם במרכז הראייה. זאת אומרת, האדם שסובל מהמחלה הזו, הראייה המרכזית שלו נפגעת, קשה לו מאוד לקרוא. כל מה שקשור לראייה מרכזית, קשה לו לקרוא, קשה לו לזהות פרצופים, קשה לו לזהות מספר של אוטובוס, וצריך ללמד אותו להשתמש בראייה ההיקפית, כן? הראייה ההיקפית פחות נפגעת, והוא לומד להשתמש בשרידי הראייה האלה. כאן אנחנו פוגשים אה, עיוורון שהוא הפוך. זאת אומרת, שדה הראייה פה הלך והצטמצם, והראייה המרכזית היא זאת שפחות נפגעה. אז אם אתם זוכרים את התמונה הקודמת, שהיה קשה מאוד לראות את הפנים של הבן אדם, אז כאן כן אפשר לראות את הפנים של הבן אדם, אבל אני לא רואה את הראייה ההיקפית. המחלה שיכולה לגרום לבעיית ראייה כזו זה גלאוקומה, לחץ תוך עיני. יש עוד מחלה נפוצה שהיא יותר על רקע תורשתי, שזה רטיניטיס פיגמנטוזה, אבל זה נושא לדיון אחר. זאתי הרטיניטיס פיגמנטוזה, אתם רואים איך שה... ראיית הצינור גורמת לנו ל לאבד המון המון אינפורמציה כשזאת אותה תמונה למעשה. אה, סוכרת, סוכרת זה המחלה של המאה שלנו עם כל התזונה הלקויה והעתירת אה, סוכרים ושומנים. עכשיו, מה שעושה הסוכרת, אם היא לא מאוזנת, אם הסוכרת אה, היא מתמשכת על פני הרבה שנים, היא גורמת לשטפי דם בכלי דם קטנטנים. העין שלנו מלאה בכלי דם קטנטנים. איפה שיש שטף דם, אין ראייה. לפעמים הטיפול הוא לייזר. איפה שלייזר כדי לעצור את שטף הדם, זה כמו על חמה, אין ראייה. וככה רואה אדם עם בעיית ראייה על רקע סקרתי. אני רוצה לדבר על השקף האחרון שלנו, ידבר על הקטרקט, כן? שקטרקט היום הוא לא גורם עיוורון, היום מנתחים, כשהעדשה בעין נעשית עכורה, אנחנו, חדות הראייה הולכת ויורדת, ורואים מאוד מאוד מטושטש, אבל היום ניתוחים פשוטים בדרך כלל מתקנים את הבעיה הזו, ויש פחות ופחות עיוורון על רקע קטרקט. ועכשיו אני רוצה להזמין חזרה את ערן. בבקשה, ערן. אמילי, תודה. החלק האחרון, בעצם שני החלקים האחרונים של המפגש שלנו, בעצם לוקחים את כל המידע שקיבלתם עד עכשיו, גם את המידע הכללי לגבי שירותים, וגם את המידע הכללי לגבי סוגי לקויות הראייה, בעצם אה, לתכלס. איך אנחנו לוקחים את כל הדבר הזה, והופכים את הסביבה לנגישה יותר, תוך התחשבות בכל המידע שאמילי הציגה. אדם שנולד עם עיוורון, אדם שאיבד ראייה, אדם עם לקות ראייה, אדם עם עיוורון מלא. בואו נראה על מה מדובר. אז קודם כל אנחנו רוצים ללמד אתכם עקרונות. כשאנחנו מדברים על נגישות לציבור עם עיוורון ולקויות ראייה, אנחנו מדברים בעיקר על שלושה עקרונות. העיקרון הראשון זה עיקרון של תקשורת. אנחנו רוצים ללמד את נותני השירות ואת המרחב לתת, לדבר או לנהל תקשורת נכונה עם אדם עם מגבלת ראייה. יש מושגים שלא נכון להגיד, יש פעולות שלא נכון להגיד, אני לא יכול להצביע כדי לכוון אדם עם עיוורון למקום מסוים. דבר שני שאנחנו נדבר, זה כל הנושא של איך הדבר הזה בא לידי ביטוי בסביבה הציבורית, איך נראית סביבה ציבורית נגישה. אתם מכירים צבעים, פסים, רואים את זה אם אתם פעם ברחובות, תכף נדבר על זה במסודר. ודבר אחרון זה טכנולוגיה מסייעת, מכל הסוגים, גם מה שראיתם במפגש שלנו, וגם טכנולוגיות אחרות שאפשר לראות במרחב הציבורי, ויש לאדם עם עיוורון ביד לצורך העניין. כשאנחנו מדברים על, על מרחב שהוא מקדם עצמאות, אנחנו מתכוונים לזה שאדם עם עיוורון או לקות ראייה יהיה עצמאי עד כמה שהוא יכול במרחב. הוא לא יצטרך לבקש עזרה. אנחנו לא רוצים שאדם ייכנס לחנות ויבקש עזרה, אדם לקוי ראייה ייכנס לחנות ויבקש עזרה להגיע לשירותים. אנחנו רוצים שיהיה שלט נגיש שיכוון אותו לשירותים. אנחנו רוצים לתת לאנשים עם העיוורון ולקות ראייה עצמאות ככל שאנחנו אה, אה, יכולים. ואז אנחנו עושים את זה בעזרת ארבעה דברים. הדבר הראשון, המושג הראשון שתכף תראו איך זה נראה, מושג שאנחנו קוראים לו קביעות בסביבה. ככל שהסביבה תהיה יותר קבועה ולא משתנה, ככה אדם עם לקות ריאה או עיוורון ידע להתנהל בה ולזוז בה או לקבל שירות בה בצורה עצמאית לחלוטין, עד כמה שהוא יכול, כמובן במסגרת המגבלה. דבר שני שאנחנו נדבר עליו זה נושא של ניגודיות, קונטרסטים. אם עכשיו במצגת שאתם רואים הייתי הופך את, הש... את, ה... את, ה... את הטקסט למשהו בהיר יותר, היה לכם קשה לקרוא את המשפטים. שימו לב, הקונטרסטים פה הם טובים. תכף נראה מה זה אומר קונטרסטים במרחב הציבורי. דבר שלישי, זה כל הנושא של תאורה והצללה. אם עכשיו אני אכבה פה את המנורה שמעליי, יהיה לכם קשה לראות אותי. תחשבו מה המשמעות לאדם שמתקשה בראייה לגבי כל הנושא של אה, תאורה נכונה, או חוסר סנוור שאנחנו עושים בעזרת הצללה. והדבר האחרון זה הנושא של טכנולוגיה. גם במרחב הציבורי, יש טכנולוגיה שאתם צריכים, צריכים להכיר ולהבין מה המשמעות שלה לציבור שעליו אנחנו מדברים. אז קודם כל קביעות, תסתכלו על, הש, על שתי התמונות שאתם רואים עכשיו, שני שולחנות כתיבה, אחד מסודר יותר, השני מסודר פחות, אחד יותר מאורגן, השני הדברים יותר בזורים בצורה מפוזרת על השולחן, איזה מהשולחנות לדעתכם מתאים יותר לאדם עם עיוורון לעשות בו שימוש? אז נכון שבאופן טבעי, אנחנו ישר נמשכים לשולחן המסודר, אבל אם אדם עם עיוורון או מגבלת ראייה יהיה לו דווקא את השולחן שלכאורה נראה פחות מסודר ויותר מסוכן, אבל עדיין הוא ידע איפה כל דבר נמצא, אין שום סיבה שהוא לא יעשה בו שימוש באותה הצורה כמו השולחן המסודר. לזה אנחנו, על זה אנחנו מדברים כשאנחנו מתכוונים למושג קביעות. הדברים במקום קבוע. כשאנחנו מדברים על קביעות, אנחנו מדברים על שני דברים בעיקר. קודם כל על קביעות בסביבה, מרחב מסודר, מרחב שלא משנים בו את הדברים, שלא מזיזים כיסאות, שלא מזיזים שולחנות. אם אדם עם עיוורון נכנס לסניף של ביטוח לאומי, והוא מכיר את הסניף, והוא יודע איפה כל דבר נמצא, אם ייכנס למחרת ויזיזו שם דברים, מן הסתם יהיה לו הרבה יותר קשה לנוע בסניף או לקבל שירות. אנחנו מקפידים על סביבה קבועה. גם תקנות הנגישות, שתכף נדבר עליהן בהקשר של המרחב הציבורי, מגדירות איפה לשים כל דבר, איפה משטה חזרה. נמצא לפני מעבר חצייה, איפה זמזם של רמזור לאנשים עם עיוורון נמצא, הכל מתבסס על קביעות בסביבה ועל חוסר שינוי וחוסר, כדי למנוע בלבול בעצם. דבר שני זה קביעות באופי סימנים, אנחנו מנסים להקפיד על שימוש בדברים אה, קבועים, הבלטות מסוימות, צורות מסוימות קבועות, אם יש לי שתי צנצנות ואני רוצה שאדם עם עיוורון ידע להבדיל ביניהם, שתי צנצנות זהות, אם אני אצמיד מדבקה בולטת לאחת הצנצנות, כבר אני מייצר איזשהו משהו שהוא גם ניגודי, אבל הוא גם נשאר בצורה קבועה ומאפשר לאותו אדם לעשות שימוש בצנצנות האלו בצורה נוחה. זו קביעות. דבר שני, גם פה נראה את הנושא עם הצנצנות. דבר שני שאני רוצה להראות לכם זה הנושא של ניגודיות, הקונטרסטים. ניגודיות אצלנו מתבססת על שני דברים, על ניגודיות בצבע, תראו את השלט שנראה פה, ניתן לבקש עזרה מהצוות, כחול על גבי לבן, וגם על ניגודיות בתחושה, שימו לב לצנצונות, כמו ש... כמו שתיארתי קודם. אדם עם לקות ראייה, ברגע שהניגודיות בצבע היא טובה, הרבה יותר קל לו להתמצא בסביבה, לקרוא את השילוט, לקרוא את הטקסט, לקרוא מצגת. אנחנו מדברים על ניגודיות גם בחומרים, בשיעורים, בחומרים מוצגים. ניגודיות בצורה זה מה שאתם רואים פה ב, לגבי הצנצנות. ברגע שיש הבדל בין דברים, יש ניגודיות בין שני הדברים שאנחנו עושים בהם שימוש, וככה אנחנו יכולים ללמד את האדם שלא רואה, להבין מה נמצא בכל חפץ. עקרון הקונטרסט, הוא מאוד משמעותי במרחב הציבורי, תכף תראו איך זה נראה. ככה זה נראה, תסתכלו, אנחנו מכירים משטחי אזהרה, אנחנו מכירים פסי הכוונה שנמצאים על הכביש, על המדרכה, במעברי חצייה, בתחנות אוטובוס, תשימו לב שכל הדברים מתבססים על שתי, שני העקרונות שהצגנו, גם ניגודיות וגם קביעות, שימו לב. המשטחים במקום קבוע, כמו שאמרתי, הזמזמים של הרמזורים אמורים להיות במקום קבוע, בצד ימין אגב, של מעבר חצייה, לא תמיד זה ככה. פסי הכוונה נראים אותו דבר, הכל נשאר קבוע כדי שאדם שלא רואה ידע לזהות אותם בעזרת חושים אחרים כמו שאמילי דיברה וידע לקבל מהם מידע כדי להתנהל במרחב הציבורי בצורה בטוחה ועצמאית, שזה מבחינתנו הכי חשוב. תאורה והצללה, תשימו לב לשתי התמונות שנמצאות פה במצגת, בשתיהן הסיטואציה אותה סיטואציה, בתמונה אחת יש סינוור, יש חלון פתוח בגב של מי שמצולם, ובשני פחות. שימו לב כמה נושא של סנוור יכול להיות משמעותי לכולנו, אבל עוד יותר לאנשים שמתקשים בראייה, ואפילו תתפלאו גם לאנשים עם עיוורון מלא, הרבה פעמים סנוור עדיין מייצר להם איזשה, איזשהו שינוי בא, בא, באוריינטציה, ויכול להקשות. אנחנו מקפידים על אזור מואר, בצורה אחידה, באור לבן, באור אחיד, באור חזק, ומקפידים לא להיות בסביבה שהיא מסנוורת. לא לדבר אל אדם שיש מקור אור מאחוריי, הוא מייצר סנוור לאדם שמולי כדי לעזור לו לקבל שירות ולהיות עצמאי, כמו שאמרתי, בצורה בטוחה. טכנולוגיה, אז כמו שאמרנו קודם, הטכנולוגיה המסייעת היא, היא נושא ענק והיא נושא מאוד משמעותי לכולנו ובטח לציבור עם עבורנו ולקות ראייה. גם במרחב הציבורי אנחנו רואים לא מעט אה, אמצעי טכנולוגיה וגם לאנשים עצמם מלמדים אותם בעזרת אפליקציות או מוצרים אחרים לנצל אותם לטובת ניידות במרחב הציבורי, אנחנו לא ניכנס לזה כרגע כי זה נושא בפני עצמו, אבל קחו בחשבון שטכנולוגיה זה משהו שצריך לדעת לאזן אותו, לא כולם טכנולוגיים באותה מידה, לא כולם מרגישים נוח עם טכנולוגיה, יש אנשים מבוגרים שפחות משתמשים בטכנולוגיה, לכן כשאתם מדברים על מרחב ציבורי, אתם צריכים ליצור מרחב ציבורי שהוא לא מבוסס רק על טכנולוגיה, אלא בכלל מיועד גם לאנשים שפחות מתחברים ומשתמשים בטכנולוגיה. אוקיי. Okay. מרחב ציבורי, החלק האחרון בעצם במפגש שלנו יראה לכם או ייתן לכם קצת מידע לגבי איך נראה מרחב ציבורי, מה צריך לקחת בחשבון במרחב ציבורי, איזה אתגרים יש לנו במרחב ציבורי, שאתם, גם אתם בתהליכי למידה ובתהליכי פיתוח של הפרויקט שלכם, תנסו לתת על זה את הדעת ולהתייחס לדברים האלו כדי לעזור בעצם לניידות במרחב הציבורי. אז ככה, קודם כל מושג שחשוב שתכירו זה כל מה שבעצם מחייב החוק. היום החוק במדינת ישראל מחייב, יש איזושהי מסגרת של חוק ותקנה שמחייבת מרחב ציבורי להיות נגיש. אין פה עניין של אה, בא לי, לא בא לי, כדאי, לא כדאי, שווה לי, לא שווה לי, מרחב ציבורי חייב להיות נגיש, אה, שירות חייב להיות נגיש, מקומות ציבוריים, חנויות, רכבות, אוטובוסים, כל מקום ציבורי שאתם מכירים בחיים שלכם חייב להיות נגיש לאדם עם נכות, עם מגבלה בכלל וגם כמובן לציבור עם עיוורון ולקויות ראייה. חוק שוויון זכויות מ-1998 הוא החוק ותקנות הנגישות, יש מגוון אדיר של תקנות במגוון נושאים. זה יכול להיות תקנות של שירות, זה יכול להיות תקנות של בניינים, תקנות של גנים, תקנות, תקנות של מדרכות, תקנות של מרחב שהוא פתוח והוא לא בניין ובעצם הכל מוגדר בצורה מאוד מאוד ברורה במה הנותני שירות או הבעלים של האזורים האלו חייבים לעמוד. הכל חייב להיות מאוד מאוד מסודר. דבר שני שאנחנו מנסים להשפיע עליו לא מעט, זה הנושא של מודעות. אם אנחנו נקפיד רק על חוק, אבל לא נעלה כל הזמן את המודעות בציבור לנושא הזה של נגישות במרחב הציבורי, אז יהיה קשה מאוד. וזה התפקיד לדעתי גם שלכם. להעלות את המודעות לנושא הזה. אנשי המקצוע שעוסקים בנגישות חייבים להבין את החשיבות, הציבור חייב להבין את החשיבות, זה משהו שבהחלט יכול לתמוך ולהפוך את המרחב הציבורי להרבה יותר נגיש. איזה אתגרים יש לנו? אז ככה, תראו דוגמה לשלושה דברים ממש מהימים האחרונים שאנחנו פגשנו במגדלור. שימו לב לטעויות שנעשו בעצם במרחב הציבורי. אתם רואים פה פסי הכוונה שאמורים לכוון למעבר חצייה. בכביש שאין בו מעבר חצייה. משמעות של דבר כזה לאדם שלא רואה, זה פשוט הכוונה לאזור שהוא אמור לא להיות בו, זו ממש סכנת חיים הדבר הזה. אתם רואים פה משטח חזרה שמשולב במדרכה ואמור לכוון לאמצע של מעבר חצייה, תשימו לב שהוא לא מכוון לאמצע של... למרכז מעבר החצייה, גם כן יכול להיות אלמנט שיכול ממש להשפיע או, או להוות סכנה לאדם שלא רואה. תשימו לב לכתב ברייל, אתם מכירים את המושג כתב ברייל? כולנו פוגשים כתב ברייל במעלית או בשלטים מסוימים, השלט שאתם רואים פה על המצגת זה שלט בכתב ברייל הפוך, לא תקין. לנו, למי שלא מכיר את הברייל זה נראה תקין, אבל אדם שקורא ברייל ורוצה בעצם לקבל אינפורמציה מהשלט הזה לא יקבל את האינפורמציה. שלושת, שלוש התמונות האלה זה דוגמאות לאנשי מקצוע שבעצם בנו או ייצו למי שעשה את המרחב הציבורי ככה בצורה לא נכונה. זה יכול להיות סכנת חיים, אבל זה יכול להיות גם פשוט חוסר יכולת לקבל מידע, בגלל זה חשוב גם המקצועיות של מי שמייצר את הנגישות במרחב הציבורי. מודעות של ציבור, תסתכלו על התמונות, תראו, מכוניות שעומדות על פסי הכוונה, שהם בעצם פסים שהאדם עם עיוורון עושה בהם שימוש, הולך עליהם, מקבל מהם מידע, טוסטוסים שעומדים, מכונית שעומדת על מעבר חצייה, לא תמיד הדברים נעשים ממקום רע, לפעמים זה מחוסר הבנה וחוסר מודעות, בגלל זה חשוב להציף את הנושאים האלה, גם, לא רק לאנשים מקצוע, גם לציבור עצמו, שידע לתת את הדעת ולא לפגוע במרחב הציבורי ולהקשות על אנשים עם עיוורם. מיזמים, אנחנו מכירים כל הזמן, קורקינטים חשמליים, ואופניים חשמליים, ומכוניות חשמליות, ועכשיו יש עוד מגוון של דברים שהולכים להיכנס. אם הרשות המקומית או העירייה לא תיתן את הדעת ותשקיע חשיבה גם בהנגשה של המיזמים העירוניים, הנגישות במרחב תיפגע. תראו דוגמה אחת למיזם בתל אביב של קורקינטים חשמליים, שכל אחד משאיר את הקורקינט איפה שהוא רוצה. אם אנחנו לא נייצר אזור קבוע, אפרופו קביעות, שבו משאירים את האופניים או את הקורקינטים, הנגישות תיפגע, וזו דוגמה לפעילות שדווקא עיריית תל אביב השקיעה בחשיבה. תאורה ועיצוב, דיברנו קודם על סנבור, מקומות בלילה שנראים לנו, למי שהראייה שלו תקינה, מוארים ויפים ו... מושכים ומעוררי עניין יכולים להיות מסנוורים ופחות נוחים לאדם עם מגבלת ראייה. אותו דבר לגבי עיצוב, תסתכלו על התמונה של הלובי של ספרייה, לנו זה נראה מעוצב ויפה ומזמין, אבל הנגישות במקום כזה היא לא מקסימלית. סנוור מהחלון, צבע על הקיר, שינוי של תאורה וצל, זה דברים שיכולים לפגוע בניידות של אדם עם מגבלת ראייה. שני הדברים, גם תאורה וגם עיצוב, יכולים להיות בצורה יותר מאוזנת בנגישות, גם מקום נגיש יכול להיות מעוצב, אבל צריך לתת את הדעת כדי לעשות אותו כזה ולא רק להשקיע בעיצוב ופחות בנגישות. בינוי, תשימו לב גם שתי דוגמאות, תסתכלו בעיקר על התמונה הימנית, תשימו לב למכשולי גובה, נושא שרק עליו אפשר לדבר הרבה זמן, שלטים, מכוניות שמשאירות דלתות פתוחות, משאיות, מכשולי גובה, אלמנטים של בינוי בסביבה שיכולים לפגוע בנגישות, גם כן, משהו שגם אתם כמי שמתעסק במרחב ציבורי ובנגישות בו, חייבים לקחת בחשבון ולתת על את שאתם תומכים בתהליכים כאלה של הנגשה. טכנולוגיה, דיברנו על זה קודם, אני אגיד את זה במילה. טכנולוגיה, כמו שאמרנו לאורך כל הזמן שלנו כרגע, היא מושג מאוד משמעותי לכולנו ובטח לציבור עם עיוורון ולקוטריה, אבל צריך מאוד להיזהר מלבסס עליה הכל. לא כולם טכנולוגים, גם ציבור מבוגר וגם ציבור שבכלל פחות מתחבר לטכנולוגיה יעשה שימוש באמצעים אחרים לא טכנולוגיים. ואתם כאנשי מקצוע או מי שבעצם עוסק בפיתוח של דברים כאלו צריכים לחשוב על טכנולוגיה אבל לא רק. לראות שאנחנו מייצרים גם מענים שהם לא טכנולוגיים ומתאימים גם לאנשים שפחות נמשכים לנושא הזה של טכנולוגיה. לסיכום, שני דברים אחרונים. מה תפקידכם? אתם, תלמידים בכל הפרויקט הזה ובפרויקטים אחרים, יש לכם כמה תפקידים, לפי דעתנו, אנחנו במגדלור. קודם כל להגביר את המודעות. עצם זה שאנחנו פה ואתם נחשפים למידע הזה, זה כבר מראה על הבנה של חשיבות של הנושא הזה. תמשיכו להגביר את המודעות לכל המעגלים סביבכם, בני משפחה, חברים, אנשי מקצוע, מורים, לא יודע, כל מי שלידכם, תמשיכו לדבר על הנושא הזה, הוא חשוב מאוד. להיות ערניים לצרכים של הציבור, אני מניח שאתם ערניים, אבל גם, כל המעגלים סביבכם, להיות ערים, אם מישהו צריך עזרה, אם מישהו צריך אה, הכוונה, אם מישהו צריך לפ... לדייק משהו, קחו בחשבון שהאוכלוסייה היא מגבלה סביבנו, ככל שאתם תהיו ערים ותדעו לעזור, ככה גם הנגישות וגם הניידות, ובכלל התפקוד שלהם יהיה הרבה יותר נוח ו ומכובד. אה, תעזרו לשנות, תעזרו להשפיע ולשנות את התפיסה ולהפוך את כל האזור וכל המרחב שבו אנחנו גרים למרחב הרבה יותר נגיש. ודבר אחרון, אל תפסיקו ללמוד. כל הזמן לקרוא, כל הזמן ללמוד. המידע שהצגנו לכם היום הוא מידע חשוב. יש עוד המון דברים, עוד המון אתרים. אנחנו רוצים להזמין אתכם לעשות שימוש במרכז ידע שלנו במגדלור. זה אתר שהכתובת שלו היא info.mgdlur.org.il. יש בו המון מידע, גם על נגישות, גם על לקויות ראייה. כל המידע שאמילי הציגה, כל המידע שאני הצגתי, נמצא שם בצורה מאוד נוחה, כולל סרטונים. תעשו שימוש בידע שלנו, ותעשו שימוש בכל מקורות הידע שנמצאים סביבכם. אתם מוזמנים אלינו למגדלור, לפנייה, לשאלה, לכל מידע שתצטרכו, אנחנו נשמח לתת לכם את המידע ולעזור לכם גם בפרויקט הזה וגם בכלל. תודה רבה לכולם.